סקיבידי פרודקשן, עמיחי קרמר, מחזור קפה שיר סיום. היי, ביקחו נשאיר פה שיר סיום, תייצרו רק בכבוד אם לא, הנה שוב איום. אחרי מחזור כ"ד באנו לעשות שיקום, אוכל עם הידיים, אין תקציב פה לסכום. תקטין לא רגוע, הוא לא נח פה לשנייה. בג'נסיס היה מפגש עם חצי מכינה, כל דתי הפך לגוי, כל חילוני חובש כיפה. בשבוע העבודה לא פגשתי את המיטה. אחרי המפגש בוקר רצה ישר לישון, מתחננת לאלוהים למה כולם בשריון. דודה עצבנית אבל בגלל ההיריון, רק התחילה משבר מסתכלת על השעון. אבל למרות כל זה רוצה לחזור ליום ראשון. אני במחזור קפה, היי! האמת שלא אהבתי את השיר. כן, צריך משהו יותר עברי, אני גם ככה לא מבינה אנגלית. כן, מה זה? צריך משהו יותר קצבי שאני יכולה לרקוד עליו. בטל את האירוע. מחזור קפה ועמיחי קרמר, מה שלוחה נכונה, נמצא איתו כבר שנים. מחזור קפה, חי איתם שנה, נשמע כולם אחים, לי בזמן זה משפחה. קפה, אין מחזור כזה. קפה, ולא צריך יותר, תן לי עוד יום במכינה שלי, אני לא צריך יותר. הסתיים הלו"ז, אני רץ עכשיו הזולה. אלמה משתגעת כי ירקתי על חתולה. רותם אלימה, קטע סקחו לה. כל הבנות עשו אלינו פול-אפ. כל שישי גיטרה ומושיקו, לבוש לבן והמצלמה באיקון. יש להקה, לא ישן פה דקה, הוא נותן עוד מכה, מקבל פה איפון. א' ב' בנים בקסח, יום שבת שמשי מקסה, יום שישי גשום זה מסה, בנים פה חזירים זה מסה, ג' בנות צעקו פה מלא, -3 נשארים לי בלב, שקיעה מטורפת בדוק מצלם, עצמות בשווארמה על זה משלם. יש פה מלא יחפנים, זה החיים של הקיבוץ, ענבר פה על תקן, דודה איברהים על השיפוט, מאחר רק בשנייה ומשאירים אותי בחוץ, שחר נוי קטר הנעמה אז אני לא לחוץ. מחזור קפה ועמיחי קרמר, השלוחה הנכונה, נמצא איתו כבר שנים. מחזור קפה, חי איתם שנה, נשבע כולם אחים, לי מזמן זה משפחה. קפה, אין מחזור כזה. קפה, ולא צריך יותר, תן לי עוד יום במכינה שלי, אני לא צריך יותר. תכף פסטרמה סלמי זה כל התפריט, נראה כל טיול ובית בנות כל הזמן מבשלות עם עכבר, אין חיות בסרט רטטוי. אין פה זוגות, טוב יש אחד נראה לי, וואלה שבת פה נחמד, כל בשית מיינו השלוחה הטובה, לא התקבלו, לא מיוחד, גם באיראנים לא נחנו לרגע בלדום שתמיד רק נותנים עבודה, יוצאים לטיול מעמיס לתיקים, רק ד' בנות מביאות מזוודה, מוצ"ש כדורגל אומרי פה בסגל ויש את הקבוצה שתביא את המכה, ג' בנים מתחילים הימורים בכל פעם שיש ובום הזקה. בנות עמיחי כולן פה חולקות אותו ארון, בנות א' רוצות מקרר, אבות מלא עם רון, יוני מבטל שיעור, אמונה בכל ראשון, קפה זה לא מחזור, זה מחזור שהוא חלום. לא. מחזור קפה ועמיחי קרמר, השלוחה הנכונה, נמצאים פה כבר שנים. מחזור קפה, חי איתם שנה, נשבע כולם אחים, לי מזמן זה משפחה. מחזור קפה ועמיחי קרמר, השלוחה היחידה, כי אין בשלום מחשיבים. מה יש לך? תקנו את זה,